ההליכה, הכותל המערבי והר הבית הייתה חוויה. מי לא מכיר את התמונות האלה? צה"ל מנצח בשישה ימים, ירושלים משוחררת, הר הבית בידינו, הצנחנים בכותל, רמטכ"ל הניצחון יצחק רבין בכותל. כולם סביבו צוהלים ושמחים, ורבין מחייך סוף סוף. מה לדעתכם עובר בליבו של רב-אלוף יצחק רבין? מה הוא מרגיש? תרפ"א, 1920, בדיוק לפני 100 שנה. תושבי הערבים של ארץ ישראל מרגישים שהיהודים משתלטים על הארץ בחסות הבריטים. והם מגיבים, בפרעות תרפ"א, באמצע חג הפסח. המון משולהב תוקף את הרובע היהודי בעיר העתיקה בירושלים. בעקבות המאורעות מתחדדת ההבנה, חייבים להגן על עצמנו. מזכיר לכם משהו? צה"ל, צבא הגנה לישראל. כאן, בשער יפו, בליבה של ירושלים, אביו ואימו של יצחק רבין נפגשים לראשונה. נחמיה רבין, לוחם בגדודים העבריים בצבא הבריטי. הוא מגיע לארץ ישראל עם הגדודים בסוף המלחמה, מתייצב בעיר העתיקה בירושלים, לצד זאב ז'בוטינסקי, המפקד הנערץ, שמקים ועד הגנה ושמירה על היהודים מפני התקפות ערביות. כאשר המהומות מתחילות, הבריטים מונעים מהכוח היהודי הקטן להיכנס לעיר העתיקה. נחמיה מצליח להסתנן לרובע היהודי, יחד עם חברו צבי נדב, איש ארגון השומר. שניהם לבושים בחלוקים לבנים, מתגנבים בתוך אמבולנס. אל העיר העתיקה מסתננת גם רוזה כהן, מהפכנית רוסיה, נערה עקשנית, פורצת דרכים ומסגרות. היא שליחה מטעם עצמה. שום ארגון לא עומד מאחוריה. לבדה היא מגיעה לקו החזית, בשער יפו, לכאן, כשהיא מחופשת לאחות רחמניה. אבל מהר מאוד, היא כבר לא לבד. נחמיה ורוזה חוברים יחד, מגישים עזרה לפצועים, מארגנים את תושבי הרובע למשמרות הגנה, מנחים אותם להכין אבנים ומים רותחים על הגגות כדי להרתיע את הפורעים. נחמיה נתפס על ידי הבריטים ומוחזק כאן, במעצר במגדל דוד. אבל זה היה שווה את זה, כי הוא פגש את רוזה. ביישוב יחנו אותה רוזה האדומה. תכף היא תהיה מפקדת ההגנה בחיפה, האישה היחידה בתולדות הארגון שפיקדה על עיר. הפגישה הזו תחת אש בירושלים היא המבוא הסוער לחייו של בנם של נחמיה ורוזה, יצחק רבין, מגן ירושלים, מההריסה ועד יום הרצחו. לאורך השנים רבין מעיד על הקשר המיוחד שלו לירושלים, כמי שנולד בירושלים וכמי שהוריו נלחמו להגן עליה. מלחמת העצמאות, יצחק רבין בן 26, וב-1948 הוא מוצא את עצמו מספר 2 בפלמ"ח, קצין המבצעים, סגנו של המפקד יגאל אלון. והמשימה שלו? להגן על ירושלים. עיר במצור במובן המלא של המילה. עם 70-80 אלף יהודים במצור, נשים, ילדים, טף. הבן של רוזה ונחמיה מפקד על הכוחות שתכף התגבשו לחטיבת הראל. הלוחמים של חטיבת הראל מנסים בכל מחיר לשמור על הדרך לירושלים פנויה. והמחיר? כבד. שוב מגיע פסח, שוב ירושלים בסכנה. בקרב נואש ערב ליל הסדר, נופלים עוד 38 מחיילי החטיבה. חבריהם קוברים אותם בקבר אחים ומגיעים לסדר בחולצות מוכתמות בדם. עכשיו מגיע האתגר האמיתי, להילחם בצבאות סדירים, רעננים, של 5 מדינות ערביות שפולשים למדינת ישראל רגע אחרי שהוקמה. צבא היחפנים של הפלמ"ח ואיתו צה"ל הצעיר פועלים בכל החזיתות בו זמנית, אבל ירושלים העברית ניצלת, הפולשים נעדפים. מדינת ישראל קמה והייתה. בסוף המלחמה, יצחק רבין מחזיר אל השורות פורשים רבים. וסביבו מתגבש סגל הפיקוד הבכיר של צה"ל למשך שנים רבות. יצחק רבין הוא כבר הרמטכ"ל. גם כשהוא נכנס לתפקיד ב-1964, הוא לא שוכח את השבועה מאז, מתש"ח, להיות מוכנים. ביצענו מערך הדרכה שהכשיר את כל מה שדרוש להפעלתו של צבא מודרני בארץ. עם המטכ"ל שלו מכין רבין את כל התוכניות המתאימות. בעבודה דקדקנית, מקיפה, דואג לאימונים המדויקים ביותר, לחימוש ולרכש הנכונים ביותר. בדיוק ביום העצמאות ה-19 של המדינה, כשרבין על בימת הכבוד, הוא מקבל את הידיעות הראשונות על כניסת צבא מצרי לסיני. העניינים מתחילים להידרדר במהירות. הבן של רוזה ונחמיה, מח"ט הראל במלחמת העצמאות, נקרא שוב להגן על ירושלים. הפעם צה"ל ערוך ומוכן, כמו שהבטיח אז, בתש"ח. הפלמ"חניקים מקבלים הזדמנות שנייה. כל מה שלא הצליחו להשיג בירושלים ב-1948,
הם משיגים עכשיו. הם ממש פוסעים על העקבות שלהם. אינני בטוח שיש לי את הכישרון הספרותי הנדרש שבאמת לתאר מה שהרגשתי. אז עכשיו, כשאתם מכירים את כל הסיפור, מה לדעתכם עובר בליבו של רב אלוף יצחק רבין? מה הוא מרגיש? הרשו לי לומר לכם את אשר עם ליבי. רואה אני את עצמי כאן כנציגם של אלפי המפקדים ורבבות החיילים שהביאו למדינה את הניצחון במלחמת ששת הימים כנציגו של צה"ל כולו. זהו, שלוש מערכות, שני דורות, ירושלים אחת. הרבה בזכות יצחק רבין, מגן ירושלים. העיר העתיקה, הכותל המערבי, הר הבית, שוחררו והפכו לחלק ממדינת ישראל. Done.